מדרג מהחיים של פסח ונתחיל עם מרק ניידלח. עלה לי חיוך רק מלהגיד את השם. הכי טעים בעולם ומי שאומר אחרת לא מבין כלום מהחיים שלו. מה רע בגוש של מצה בתוך מרק? מי שיצר את זה חתיכת אלוף באמת, אולי זה משה רבנו, אני לא יודע מי זה השף, אבל וואו, עוגיות יין. זו לא עוגיה, זה פרסה של סוס הדבר הזה. מי שמעוניין שישברו לה השיניים, בבקשה בתיאבון נכוויה שיהיה לכם. בכללי כל העוגיות של פסח יש איזה טעם של שכין לא אוהב. מצה ברי בסדר. ולא עכשיו איזה טעים ללקק את האצבעות, לא. יש כאלה שמתים על זה, וואי איזה טעים, איזה נדיר, איזה זה, לא. זה בסדר. ממוצע ולא יותר מזה, תודה רבה לכם. גפילטע פיש, לא טעמתי, ואם להגיד את האמת אני גם לא כל כך מעוניין. כאילו מעניין אותי הטעם של זה, אבל זה פשוט נראה ציקה, זה אפור, זה רוטט לי בצלחת, לא רוצה, לא מעוניין, לא בא לי. הרוסט נראה כמו טעות, אבל הטעם ימי ימי. זה מתוק וטעים ונחמד מאוד, אני מתחבר לזה ומאוד אוהב, נהדר. מצה עם שוקולד, הדבר היחיד שמציל אותי בפסח. חוץ מזה שקשה למרוח שוקולד על המצה המזורגגת הזאת, מה רע בזה? אגב, ספציפית למצה השחר מנצח את הנוטלה. הנה אמרתי את זה, מה לעשות? כל שאר ימות השנה רק נוטלה, אבל הפעם השחר זוכה ברוב קולות, אני מצטער. יאללה, לא סובלת פסח, ביי.